רדיו קסם, מאה ושש FM, מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. יום שקט חדשות שגרתיות, מזג אוויר יפה, לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה. קלש לקפה עם חבר, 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 קבר, ברקע מתנגן, פלוס ביבזנתר, נכרוח קליע באוויר. שותים קפה, שותים קפה, קפה. קפה, קפה, כן, שותים את אותו הקפה, שעה שלישית כבר, אז בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, בוקר שוט טוב חברים וחברות. חברות. ברוכים המאזינים לשעה השלישית של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם בכל חמישי מ-9 עד 12. על יחסים, תקשורת, תרבות, אומנות ועוד. האורחים שלי באולפן בשעה הזאת נועה הר ציון, שחקנית ראשית, ומדהימה, כן מדהימה ובעלים של הסטודיו שוקי קוק ששמו קוק? קוק? קוק, לא קוק, לא, קוק, לא, לא. אמרתי קוק, <laughs> okay, אמרתי לא קוק. לא נריב על זה. אוקיי. Okay. <laughs> ששמו במקרה שוקי קוק. <laughs> בוקר טוב, שוקי. <laughs> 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 בוקר טוב, חיים. האורח <laughs> <laughs> <עורך> הבא שלנו, שהוא נמצא כאן באולפן, וכבר שמענו את קולו קצת חלש, כי דיבר רחוק מהמיקרופון. אני <laughs> נצמד. <laughs> <laughs> <רגע זה. laughs> כן. אז שוקי. <laughs> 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 שוב, בוא נכיר את שוקי ואת הגלריה, ובעצם דרכך אל הגלריה, וקצת על עצמך, וקצת על הפעילות שלך, והיא ענפה ואני יודע. והכרתי אותך גם מהביקורים בגלריה כמה פעמים, ואחר כך גם ישבנו שיחה ככה אישית. כן, מאוד. וראינו הרבה קווים מגבילים בינינו, אז... ממש מחברת תווים, <laughs> כמות ומגבילות הקווים. נכון. <laughs> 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 כן. אז בואו נתחיל מההתחלה. שוקי קוק, ילד בן 70 וחצי, אקס ירושלמי, תעודת פליט, 25 שנה בתל אביב. <laughs> עוד لا, עוד... כן. בואו נתחיל מירושלים. <laughs> נולד, פה. אתה נולדת בירושלים? אני נולדתי בירושלים. אה, עד גיל 13 התחנכתי מורלס במוסד הרב קוק. סבא שלי הוא הכי הרב קוק. <laughs> אני מגדיר את זה, זה אף פעם לא עזר לי באוברדרפט, כי אני הלכתי למקום אחר. בגיל 13 וקצת מרדתי. לקח לי עוד כשנתיים לשבת בבית הוריי, שלא היה בית אופטימלי מבחינת יחסי הורים. הייתי אז בשומר הצעיר, דן עומר עליו השלום היה המדריך שלי. ברחתי אל הקומוניזם בקיבוץ בשביל לחפש מסגרת עם אידאה ורגש. זאת אומרת, עוד לפני הצבא, נכון? אני מדבר בינתיים על התקופה שלפני הצבא. היא הייתה ארוכה אצלי. אוקיי. הייתי שם שנה, הבנתי ש... איפה בדיוק? הייתי בגבע שנה. היות ולא היה מי שישלם עבורי להיות בין בני המשק, אז הצטרפתי לחברת הנוער, ושם הבנתי שבקיבוץ שכולם שווים, יש כאלה ששווים פחות. או שווים יותר. אז לקח לי שנה להבין את זה. more or less... Uh, התחלתי לעסוק בתיאוריה המרקסיסטית, עזבתי את הקיבוץ, חזרתי לירושלים, לא חזרתי לבית הוריי, שכרתי חדר קטן על איזשהו גג, לפרנסתי עבדתי יום או יומיים בשבוע בבניין ואם הבחור שהיה כאן קודם דיבר על לסחוב דליים לקומה שמינית בשביל הרצף, רבאק, אני עשיתי את זה בפועל של שיהיה לי מה לאכול. אני עשיתי רובה בבניין. נו, no, mm. הנה, אז אנחנו... בחופשות מהצבא, אה, חמש לירות ל, ל, לשעה, yeah. כדי כן, שיהיה כן. לי דמי כיס, כי אבא mm. שלי היה פועל בניין. נכון, אז... עד כדי כך הייתי חורני, שרשמו לי בדוכן פלאפל ליד קולנוע עדן, כשהייתי בא והמי, הייתי אומר לו, מוישה, תרשום לי, הוא ידע שאני אבוא מחר-מחרתיים לשלם, כי אין לי גרוש על התחת. סליחה על המילה גרוש. כן, סלחתי לך. בשנים ההם, ואני מדבר על 1961 2 ירושלים היא מרכז הארץ הזאת. בישראל דאז יש תחנת רדיו אחת, יש אוניברסיטה אחת, יש בית ספר אחד לאומנות ויש בית חולים אחד עם בית ספר לרפואה ולאחיות. כל אלה ישבו בירושלים, שמשכה אליה בעצם, לפחות לחלק מהזמן, חלק גדול מהשפיצים שהסתובבו בארץ הזאת, מהאנשים המוכשרים שעשו דרך בתוך המקצועות שלהם. כולם נפגשו בירושלים, וירושלים הקטנה שלפני 67' היה בה מועדון אחד, שהפן טו בי אה, להיות בבעלותו של מי שהיה המדריך שלי בשומר הצעיר, אותו דן עומר המפורסם. המועדון נקרא בקחוס. ויום אחד דן אומר לי, בוא אליי לבקחוס. נפגשנו ברחוב, בוא אליי לבקחוס. ואני הילד הקטן יורד לבקחוס, ופוגש שם את אורי זוהר, שהופך להיות מין גוד פאדר עבורי, את דן בן אמוץ, את, אה, את מי לא. כי כולם... את מילו, מי לא, לא, את... <laughs> גם כן. יוסף מילו, ז"ל, כן. גם את פפו, <laughs> גם פפו היה שם. ואני פוגש אנשים נפלאים, שבעצם מלמדים אותי אודות עולם אחר לגמרי, של אומנות, של חשיבה, שגדי יציב מהאוניברסיטה העברית, פילוסופיה. כולם חוברים יחד, ואני הקאקר הקטן. יונק מכולם בעצם תרבות, כי אינני לומד בבית ספר כבר, אני כבר חי כמו ילד גדול, והם מאמצים אותי כמין עוף מוזר שהופך להיות אה, הילד שלהם סוג של עד כדי כך שיום אחד אני יורד בשבת את בן יהודה על הווספה שהייתה לי, ואורי זוהר עולה את הרחוב ואני עושה לו היי והוא אומר לי תעצור רגע, בא לך צ'ונט? אני אומר לו כן אז הוא אומר, אני עולה מאחוריך, אבל אנחנו נוסעים מכאן. ונסענו עד תל אביב, עד חצקל, <laughs> שאצלו יש <laughs> והווספה שלי קרטעה כל הדרך. אבל הוא בא לחצקל ואומר לו, תשמע, הילד הזה בא איתי מירושלים עכשיו בשביל לאכול צ'ונט אצלך. מהיום הוא ברשימת המוזמנים שלך, כשהוא בא, הוא אוכל צ'ונט ולא משלם. <laughs> וככה התנהל אז העולם. הבוה, הבוהמה של <laughs> אז, הבוהמה כן. הבוהמה של הארץ הזאת. על הברכיים האלה גדלתי, צבא. הגעתי לכור האטומי בדימונה, הייתי שם, עסקתי שם במקצוע טכני, לא ארחיב את הדיבור. ברור הייתי, שלא. כי וענונו מחכה לי בפינה. <laughs> השתחררתי מהצבא, חזרתי לירושלים, הייתי כבר מאוד בשל לייצר בית, כי ברחתי מבית הוריי, ונישאתי, אלה היו נישואיי הראשונים, עם ילדה מהבוהמה, קנדית, פוליש קנדיאן, בת להורים ניצולי שער שחיו במונטריאול. החלטנו שאנחנו גם מתחתנים. ואבא שלה מביא לי מצלמה מתנה. באותה תקופה אני עם איזשהו חלום על ארכיטקטורה, כי אני מאוד מוכשר בידיים ומאוד מכיר חומרים, ויש לי דמיון אה, רחב, ואני אה, מקבל את המצלמה מאביה לחתונה, ואני מתחיל להתעסק עם הדבר הזה, ואני מגלה שאני מדבר עם הקופסה, ואני מייצר פריימס שאני אה, לא מבין מאיפה זה בא בתוכי, ואמרתי לה קלינה אנחנו לא נוסעים ביחד לקנדה ללמוד ארכיטקטורה, זה היה גם החלום שלה. אני נשאר עם הצילום כי זה גם היה לי יותר זמין, אני לא צריך ללכת לבית ספר. לא צריך להשלים בגרות ומוקדמות וכל החרטבונה שהייתה, ישבה לי על הצוואר כי, כי עפתי מבית ספר בשישית. והתחלתי לצלם ואחרי איזה שלוש שנים התקבלתי להיות צלם מן המניין בטלוויזיה הישראלית, למרות שלא למדתי שום דבר. עשיתי סדרה של עשרה סרטים על תעשייה, נפרדתי עם העניין הזה, וחזרתי ופתחתי את מה שמוגדר עד היום סטודיו שוקי קוק. התמקדתי בעבודה מול... רוחמה... מ... לא, לא, רוחמה זה, וו, זה סוף התהליך. אה, כן. מקלט ברחוב ים סוף 12 בירושלים, mm. שנשכר מוועד הבית. בפינה שמתי מיטה קטנה שעליה ישנתי. חדר מקלחות החירום הפך להיות מעבדה, חדר המקלט נהיה סטודיו, לא היה לי גרוש, עוד פעם, על אותו, על אותו גרוש שדיברנו קודם, סטנדים של תווים הפכו להיות חצובות תאורה, אלתורים על אלתורים על אלתורים, ואני התקבלתי להיות צלם הבית של בית האומנים בירושלים, והתחלתי קריירה שנשקה לאומנות עבדתי עם כל האומנים בירושלים, צילמתי עבודות שלהם בבתיהם וכן הלאה ושאפתי להגיע לעבוד מול תעשייה כי היה ברור לי ששם הכישרון שלי יכול להשפיע ולהביא את האומנות שלי אל ביתה של גברת בוזגלו כצופה דרך תווית הריבה שהיא תקבל ועליה יהיה צילום מכונן שלי. הקריירה שלי התפתחה ובירושלים אט אט צמח לו סטודיו שהיה מקור עלייה לרגל לתעשייה מרחבי הארץ. Uh, עבודות מסחריות שלי הוצגו במומה. The ECME of commercial art נכתב על צילום שעשיתי עבור אינטל, שהציג את ה-486 הראשון שפותח באמצעות מחשב אי שם ב-1984-85. הייתי מהראשונים שהתעסקו עם דיגיטציה בעולם, הייתי אתר ניסוי של חברת דנית שהייתה מראשוני מפתחי הצילום הדיגיטלי, היינו חמישה חבר'ה מכל העולם שהיינו נפגשים אחת לחודש בקופנהגן ובאים עם הטסטים שעשינו אגב עבודה ומנהלים שם דיאלוג. ואט אט הבנתי שבעצם המקצוע הולך להיגמר לי, כי מהרגע ש... ואנחנו רואים את זה היום, שלכל אחד יש מצלמה שחושבת בשבילו ועושה פוקוס בשבילו. אנשים מאבדים את ההבנה מה זה צילום באמת. כי פעם למדוד אור היה סיפור. נכון. לעשות פוקוס היה סיפור. היום תכוון, זה כמו לכוון צינור. ברגע שלחצת, יש לך תמונה. איך עשינו פה לפני רגע עם האייפונים המרואיינים נכון. הקודמים? נכון. והבנתי שזה קורה וחיברתי, היות והדימויים שלי היו דימויים מורכבים שלא היו מסוגלים לעמוד לפני מצלמה, אלא היו פרי דמיון שלי והם נוצרו על משטח סרט אחד עם כמה מצלמות שצילמו על אותו פילים, מין מולטי אקספוז'ר, פוטו מונטאז'ים כאלה מורכבים, נכנסתי לגרפיקה. והגעתי עד לעצב שמונים וכמה אריזות בשר לטיב טעם לפני שנים רבות וקטלוגים לנשקים ולטילים ולמה שאתה רק רוצה ועד עד אני מרגיש, הרגשתי גלישה עד שהבנתי שנוצר מצב נורא מוזר בענף הזה, רבים מדברים אותו היום שאתה בעצם צריך להביא כסף מהבית לשלם לעובדים שלך את המשכורת שלהם שאמורה לעלות בשביל לבצע את העבודה ללקוחות שלך שמוכנים לשלם פחות. ובעצם זה סוג של מצב אבסורדי. לפני מספר שנים פשוט החלטתי שאני איעלם מהתחום הזה וסגרתי סטודיו שבימים הטובים היו בו עשרה עובדים. היינו בעצם סוג של משרד פרסום כשהכול בא מהראש שלי. ובדרכי הזאת אני פוגש ציוד שפותח עבור עבור העשייה האומנותית בארץ, וכאן אנחנו מתחברים אל הגלריה שדיברת קודם, כלי שפותח בשביל לייצר שעתוקים של יצירת אומנות, כי מצלמה יודעת לה... לצלם ולא להעתיק, מצלמה יוצרת תמונה של סורק נחות ממצלמה, פותח ציוד שעלותו רבע מיליון יורו. נמצא בערך ב-400-500 מוזיאונים וארגונים גדולים בעולם, בערך בעשר ידיים פרטיות בעולם, והשלפר היחיד שעשה מאמצים ורכש אותו זה עבדך הנאמן שיושב כאן, שעושה את זה ברגעים שמשפחתו מתרסקת, משפחתו השלישית מתרסקת מול אישה שנהגה שלא ביושרה. יוצא בעור שיניו עם החתיכת ציוד הזאת ובונה בעצם חיים מאפס מול אומנות כשהמקצועות שלי אינם מסוגלים לפרנס אותי לא צילום ולא גרפיקה קשה מאוד לחיות מזה והקמתי את מה שמוגדר סטודיו שהוא קיקוק סדנה גלריה זו סדנה שאנחנו עובדים בה עם אומנים תומכים באומנים שונים נותנים להם גב בקונספט האומנותי ובעשייה וגלריה שמציגה את העבודות של אותם אומנים שאני איתם מתחבר לכדי <ס nowadays> תהליך. אז כיוון שאני מכיר, אבל המאזינים לא, אז תפרט קצת מה זה נקרא נותן סדנה וכולי. ספר קצת מהפעילות. אוקיי, אנחנו למעשה יוצרים שיעתוק. של יצירות אמנות. זה בעצם היכולות של המכשיר, כשעוד פעם צריך להבין שמכשיר כזה הוא לא מכונת כביסה, הוא לא עובד מלבד. נדרש, נדרשת בעצם פרספקטיבה של ארבעים וכמה שנות צילום ברמה גבוהה מאוד בשביל להבין איך להפעיל מכונה כזאת ולייצר ממנה את המיטב. במוזיאונים הגדולים היום על הקירות תלויות סקנוגרפיות ולא יצירות מקור, במקום היצירות היקרות. המכשיר עצמו פותח לפני שמונה וחצי שנים לאחר שמישהו הסתובב בלובר. כלומר ו... עובדים עלינו בעצם. עובדים עלינו. זה לא עובדים עלינו כי החוויה של הנראות היא אותה חוויה. זה מה שכל כך היה מורכב בלייצר, לפתח את הכלי הזה. מישהו הסתובב בלובר לפני כשמונה וחצי שנים עם סכין יפני. נכון. פצע עבודות. נכון. זה היה דיזסטר גדול בעולם האומנות. אבל מה שקרה מעבר לזה, מאחורי... שולחנות המשרד של המנכ״לים, זה שהפרמיות של המוזיאונים היו, לחברות הביטוי... בוודאי. אף אחד לא היה מסוגל לקנות כרטיס שיכלול פרמיה, שיכלול ביטוח, שיבטח נגד... שיפגע בהמונליזה. ולכן יצאה קריאה, חברה גרמנית בשם קרוזה, חברה אל קובאק, שפיתחה צ'יפ מסוים בשביל נאס"א לצלם את כדור הארץ מהחלל. כל הקריפלקס הזה ביחד יצר משהו בגודל של MRI שיושב בחדר שלם והוא בעצם מסוגל להעתיק כולל החוויה של תלת הממד, הטקסטורה והדינמיקה הצבעונית במלואה. אנחנו עם הכלי הזה עובדים עם אומנים ובעצם מסייעים להם לייצר ערוץ הכנסה דרך הדפסים נאמנים למקור בסטנדרט מוזיאלי. אנחנו הכלי היחיד בארץ שנמצא אני לא יודע כמה כלים יש בידיים פרטיות בעולם, נדמה לי כעשר, אבל אף אחד לא לוקח את זה בעומק של לבוא כאומן, כיוצר, להתחבר אל הכלי, ובעצם ליצור באמצעות הכלי, עם האומנים, עוד אומנות. כן, אנחנו מגיעים לסיום השעה שלנו, ולקראת סיום השעה שלנו אני רוצה להודות לאורחים שלי באולפן. Uh, כמובן לנועה הרציון, שחקנית ראשית ומדהימה, אני חוזר על זה um, בהצגה אמסטרדם בלוג וכמובן uh, שוקי קוק, בעלים של הסטודיו שוקי קוק ולדותן <coughs> ביבי הטכנאי שבלעדיו לא היינו בעצם מצליחים להעביר את השידור הזה ולכם מאזינים יקרים על שהייתם איתנו הבוקר ולהזמין אתכם להיות איתי ואורכיי בכל חמישים מתשע בבוקר עד שתים עשר בצהריים שיהיה לכם אחלה סוף שבוע אני חיים רוטר איתכם ובשבילכם מכל הלב